כיס אקולוגי שכזה, שבעצם בתוך עצמו מקיים תנאים ים תיכוניים, יחסית עשיר במים וכך הלאה, הוא מאפשר את הקיום של דברים שבאופן כללי לא אמורים, לא אמורים להיות פה. אז זה אחר. משהו מעניין במה שאמרת. שלבית, כן. שהצבי בצפון, שועל בדרום, זה התגי יחידות של הפיקודים. פיקוד צפון זה עם צבי, פיקוד דרום זה שועל, ופיקוד מרכז זה אריה. אריות לא, אריות לא. למה היה חיות? חיות עליו. אריה היה בפיקוד.